והערב אנחנו נוסעים בבקר הרכב טרנס ישראלי מאוד מצליח שלא מפסיק לחרוש את הבמות ולפזר את הבשורה וגם קצת אבק. Rising Dust, here we go. היי ישראל, אהבת חיינו. גבר. הנה אהרון של רייזינג דאסט. שלום, שלום. שלום, ברוך הבא. נעמי. היי מאוד. ברוך הבא. קודם כל אני חייב להגיד שמה לעשות היום, אתם נחשבים לשם החם בסצנה המקומית. תודה רבה. ומאוד מעניין אותי גם בעצמי להסתכל יותר עמוק פנימה לתוך אומני טרנס בתקופה הנוכחית. מה קורה איתם, נגיד בהשוואה לתקופות אחרות בעבר, כי התרבות הזאת היא כבר מאוד ותיקה. אז קודם כל, אני מבין שהיה לכם גלגול קודם, לפני הקטע של רייזינג דאסט. לי היה ליוני. פרויקט הרבה מאוד שנים, שאני קרא מוג'ו, וממש מילדות, כאילו עד שהתבגרתי איתו, ואחרי זה היה לי פרויקט של טכנו כמה שנים. באיזה שנה? בעשור הקודם? כן, מ-2003 עד 2011 הייתי מוג'ו, שנתיים הייתי ג'ון, ומ-2013 עד 2017 אנחנו ראינו. 13 אני חושב, כן. וגם אתה היית. אני הייתי רק מתקלט, עושה מסיבות, לא חשבתי שזה הולך להיות קריירה, לא חשבתי שזה הולך להיות העיסוק, זה היה לגמרי תחביב. היה לי ברים, הייתי מתעסק בברים ובהפקות, ואתה יודע, נגן, לכיף. כן. כיף, אבל הוא היה מקצוען מהיום הראשון. כן, היה... סתם, חמילי פה, כן. הייתי אוהב את זה, הייתי אוהב את זה מאוד, הייתי מנגן בעיקר בהפקות שלי, קצת מחתרות, קצת זה, ו... זה... כלומר, עד המפגש איתו... ואז בעצם נולד הצד היצירתי. נולד או שהיה וזאת ההזדמנות הראשונה שמימשת אותו? לפני שישבתי איתו, לא ראיתי איך נראה אולפן בחיים. כלומר, הייתי מעריץ של די-ג'יי, מעריץ את המוזיקה, הייתי עושה ליינים והכל וזה, אבל... היה תמיד החלום, אתה יודע, בגלל זה גם הייתי מנגן, זה היה איזשהו הובי כזה, איזשהו... זה היה איזה ג'וק, איזה חיידק, אבל זה היה כל כך רחוק, כי, אתה יודע, לא ישבתי באולפן לפני. אז עד שהוא באמת פתח לי את הדלת לעולם הזה, לא... בתכלס אתם מכירים ב-2013? וואו, זה ממש... הכרנו לפני, הייתי ניגנתי אצלו כמה פעמים במסיבות. כן, היכרות, אתה יודע, ממש... אישית. כן, לא אישית בכלל, כלומר, אם היית שואל אותי שאלה הכי בסיסית עליו, לא הייתי יודע להגיד לך. זה היה שידוך, כמו שהוא אומר. כן. זה בבל, שהוא חבר טוב שלי, קארל בגלסארו. כן. שהוא היה חי בגרמניה, ופתאום הוא התחיל לתפוס פה בארץ, הוא אמר, תשמע, עזוב אותך מהטכנו. בוא תראה, אני עושה כסף גדול והרבה הופעות בארץ וזה, ואני, אתה יודע, כבר די אמרתי לו, די, אחי, די, לא בשבילי, ניסיתי, עשיתי גלגול של 10 שנים בטרנס, טיילתי כבר בעולם, ראיתי שזה לא פרנסה גדולה, לא מבין את זה. אז הוא אמר לי, אתה תשנה דעתך, תצמד אליי איזה חודש, חודשיים, וכך היה. אז אמרתי לו, טוב, תשמע, אם אני חוזר לגלגול הזה, אני לא חוזר לבד. אני חוזר עם מישהו איתי, יד ביד, ואז הוא המליץ על עמי, אמר לי, זה הבן אדם בשבילך. הוא הגעת אותי מתקלט כנראה, הוא לא הבין, הוא הכיר אותי מהצד של המסיבות. כן. שעושה מסיבות ועושה אירועים. אתה מרגיש שאתה מביא למוזיקה משהו שהוא אקסטרה בגלל שיש לך כזה ניסיון כ... אני חושב שזה הדבר שאני מבין. בדרך כלל, אתה יודע, ההתפתחות הרגילה זה בן אדם שכאילו די מגיל צעיר מתחיל ליצור. בדיוק. אבל אתה היית בצד השני, אבל זה לא הצד השני. בדיוק, זה הצד השני. אפשר להגיד שזה הצד השני? כן. ואני יכול להגיד לך שזה בדיוק מה שאני מביא. כלומר, כי מוזיקאי אני לא. אני לא נולדתי לזה, לא הייתי מנגן על איזשהו כלי בתור ילד. הייתי מפיק אירועים ועושה ביזנסים, כאילו, שקשורים בתרבות ובבילוי. ואם זה לבנות פלייליסטים למקומות שלי, תמיד הקטע הזה זה היה שלי, הפלייליסטים, הקו המוזיקלי, נניח הבר הראשון שסיפרתי על שושנה, אז היה רוק קלאסי. יש לו אוזן מדהימה, מדהימה ברמות הכי גבוהות שיש, והוא יודע בדיוק, כאילו הוא שם עליי פילטר של אני משוגע מדי, כאוטי. בדיוק, אומן. כאילו, קורה שאתה יושב על המחשב באולפן ועושה מוזיקה,
או שבעצם אם, הוא אם עושה יונתן, ואתה בא מתרשב לא ההפקה. לא יקרה, לא יקרה. כלומר, כן. ההפקה, היצירה, שלב היצירה כן. הוא ביחד. כלומר, יושבים כן. אחד ליד השני, תמיד ביחד. אכבר, כאילו, כן. כמובן, אחד ביד שלו. שזה מעולה, כי אני רואה פה השלמה כזאת. זה בול! זה כאילו גם אם תגיד לי, אם תגיד לי, למה אתה לא... אני חושב דאבוי שהיה פה איזה יום אחד, באחד מהשיתופי פעולה שעשינו, הוא אמר לי, מה, כאילו, למה אתה לא עוד מתמקצע? ואני אומר לו, האיזון כל כך עדין, שבוא לא נהרוס. בהחלט משהו. תבין, בוא לא נהרוס. לא מתאים לטרנס. בדיוק. כי בטרנס יש את הזווית הזאת. אבל יש היום המון המון מה לעשות. ואני ידעתי כבר, כי הייתי שם. אמרתי לבד, אני כבר לא יכול לסחוב את זה, זה המון, המון התעסקות ויחצנות ולהכיר אנשים ולעשות מהם, אתה יודע, סוג של ברנצ'ינג והפריה בשביל כן. שזה, זה, אתה צריך גם להפרות את הכל ואני כבר, גם לא היה לי כוחות וגם לא הייתי טוב בזה כאילו, אז שעוד הייתי צעיר והיה לי כוחות ולא הייתי טוב בזה אמרתי, אני חייב בן אדם, אתה רואה אותו כאילו מפרה, הוא פוגש בן אדם אז קיבלת בן אדם, הוא מפרה אותם עם וילה ועם אולפנת זה לא נראה לי. הגלגול, הדרך פה הייתה קשה. כן, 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 עברנו דרך... אתם שואבים אבק פה? לפעמים, לפעמים. מה באמת מידת הנוכחות של אבק בקטע הרגיל? יש אבק, יש אבק. יש אבק, יש אבק. גברים במערה. כן, אנחנו גברים זה ממש, נערת הגברים. בלי זה זה חשוד. זה לא... בדיוק, זה גם מאבד את הכיף. כן. תמיד מהיום הראשון... אני רוצה לציין שזה נראה ממש אחלה. מהיום הראשון תכננו לקייף. כן, כן, כן. תשמע, עד שהגענו לפה עברנו גלגול. אתה יודע, כמו שאמר קארן, הכיר בינינו, קיבלנו יום אחרי, טה-טה-טה, הוא ישבתי אצלו באולפן על אולפן בבית זית, ביתי, ממש, אתה יודע. שלושה טרקים, קצת שלחתי, טה-טה-טה, בום, פגענו, בלוטיונס, מקום שישי או רביעי בביטפורט, משהו כזה, פתאום זה קורה. כן. הדבר הזה קורה. ו... אתה יודע, אמרנו מה... כאילו, יש עניין, ואז דווקא באתי עם רעיון של, בוא נצא בכלל מהקופסה הזאת, היינו עושים פרוג, פרופר. כן. תראה, עושה אותך, מנגנים את זה בלילה, זה לא הילד, בוא נהיה כוכבים. אני הייתי, אמרתי לו, תגיד לי מה אתה השתגעת, עכשיו החתימו אותנו בבלוטיונס. מה האיחוד שלכם? יש איזה שוני במוזיקה שלכם? קודם כל שהכרנו, הדיל היה, אנחנו עושים מוזיקה חיובית. זאת אומרת, אני אז הייתי נורא בקטע של קבלה ולמדתי הרבה תורה בתקופה, והייתי גם יותר פנאט מהיום. ואמרתי לעצמי, אם אני עושה עכשיו אומנות, היא מאוד בקטע חיובי, בקטע של כל טקסט יהיה טקסט שעוזר לבן אדם לפרוח ולצמוח ו... טרנס תרפי. טרנס תרפי. אנחנו מטפלים באנשים... טרנס שמעלה חיוך, לא... נוגע, חודר. יש גם המון מסרים חתרניים שהאמנתי ממסדיים, וזה כי אנחנו לא אוהבים את המקום הזה של... שמכניסים אותם למוזיקה? כן, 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 שאנחנו לא אוהבים... סמפלים או... גם סמפלים וגם טקסטים שאנחנו כותבים, וגם שירה... ושאתם אומרים אותם? גם. אני מתחבר לזה, גם אני עושה את זה, גם אני כאילו מביא משהו, משתדל בכל אופן. למרות שאתה יודע, אין מה לעשות, לפעמים אתה מחפש ביוטיוב ואתה חופר. כן, יש, יש לנו גם יש לנו כמה חבר'ה שאנחנו באמת אוהבים... בעיקר קואוצ'רים, אתה יודע, כאלה שהם כאילו, כי אנחנו אומרים, אתה תמודע פתוח. אתה יודע איך אתה משפיע על בן אדם שנכנס לו המסר הזה, אתה יודע, על ה... צא, תעשה עם עצמך משהו, תחלום הכי בגדול. תשמע את האלבומים, כאילו, אם אתה פתאום תקשיב ותבין את זה, אתה קולט שכל טרק היה בו מסר עמוק, חזק, חיובי, כאילו, אתה יודע, שאמור להשפיע על הבן אדם ביומיום שלו, לעזור לו. אז בואו תשמיעו לי, בואו נשמע איזה משהו. יאללה. זה משהו פתוח, לייב. כן, יש משהו ענן. עכשיו אחרון ש... ממש עכשיו הוא ב... כן, כאילו. יאה. אבל בסוף, כאילו זה היה ברמה של האוטו, תשמע, אין לי מה להציל.
הסוף כמובן, הסוף תמיד הסוף. תקשקשו קצת עם האור, גם... יש לך דקת הופעה כללי גם של שתי ה... של שתי ה... זה הכל פיורן עליו. לוקח לו איזה שנייה או ניתן, עד שהסאונד ניתן, לא? הכי מדהים הפרגון ביניכם, אני חייב לציין שהוא... תשע, זה אח שלי, אנחנו אחים ביחד כבר... לא דבר מובן מאליו. תראה, אנחנו, יש לנו כל מיני טקסים, ברור שזה... נהיה לנו ריטואלים גם. היה לנו טקסים, אחי, וזה לא, לא המצאנו את זה, לא חשבנו על זה, לא תכננו את זה. פתאום נגיד לברך לפני כל סט, ולגיד לך... סטים גדולים בהופעות, אנחנו... יש לנו איזושהי ברכה שלי ושלום? שזה פשוט קרה. או יש לנו טרק של Starting to Feel, שזה נהיה מאוד, טרק שהוא מאוד מרגש. עוד רגע, אתה יודע, מדליקים את ציטין, שזה באינטרו כאילו יש שירה. שירה וגיטרה וזה. גיטרה גם, להשמיע לך. ואז אנחנו מתחבקים כמובן. חיבוק, לא יודע, זה קורה, כאילו שיש את הקטע הזה, עושים פלייר, אני... כל פעם הוא ספונטני, אבל כל פעם הוא כבר נהיה ריטואל, תמיד זה נהיה... עושים פלייר, וכאילו, אתה יודע, נגיד שיש לך איזה שאתה לוחץ פלייר ומרים את הפיידר, סתם דוגמה. אז כאילו, חץ פליי, והולך לחיבוק, כאילו זה חלק מה... משהו כאילו... משהו מזיז אותך לשם, לא יודע להסביר. אז, תשמע, כן, אם לא, זה לא יעבוד. אני מאמין שזה... מי התחיל את זה? את החיבוק? מי בא הראשון? לא יודע, זה קרה, לא, אתה לוחץ פליי, ויש פליי מרגש לזה, ומסתגלים לך על השני, אתה יודע שזה כבר התחיל לעבוד, שכבר התחילו להכיר. תשמע, זה מרגש, אתה יודע, הטרק, שאתה בא לשיר, כותב את המילים, זה סך הכל יום נשאר שם, אולי זה דווקא בטרק הזה, כי הוא שר שם. מרגש, כן. אתה מבין, זה כבר לא...
זה הוא, הוא שר שם בטרק הזה, אז... פליילר, מתחבקים כאילו, שזה פתאום עובד, פתאום בחורות שרות את המילים, אתה יודע. אני חושב שאתה יודע, היו מסיבות גם בתחילת הדרך שניגענו אותו, שאנשים היו מתחבקים. כן. כאילו כולם, לא רק אנחנו, אז כאילו, אז נראה לי שזה בא לנו משם. טרק מחבק, יש המון סרטונים של הטרק הזה, שמתמקדים ברחבה וקולטים זוגות מתחבקים. בואו נשמע אותו. יאללה, בואו, אתה רוצה, אפשר אפילו שהוא ינגן אותו, אני חושב שזה, אתה יודע מה? מה אתה מעדיף לנגן אותו? מה שאתם רוצים, מה שאתם, מה שתגיד. בוא. תקשיב. שהכי, לא המון. את השמחה, לא, את ה... האהבה, את החיבור, את הגולות של... אחד. זה שפוזה... אין אחד, אין, אין, אין. את הקטע של ה... את ה... תראה, אני... חושות והגישה, כאילו... אני לפחות, מאיפה שאני בא, כאילו, אז הלשמח, זה משהו שאני עושה כל החיים, כלומר, זה מגיל, מכיתה זין, הייתי עושה מסיבות של זין ח', עליתי, אחרי זה מסיבות חיילים, ברים. כן. אני ניזון מזה, מאנשים, ומשמחה, ומתרבות, ומבילוי. זה מי שאני. אז אני, כאילו, שהטרנס מבחינתי, זה לגמרי, אתה יודע, המשך דרך, כאילו, ואני מרגיש הכי בבית, במקומות של מסיבות, שאנשים שמחים בהם, ו... אז אם יש משהו שאני באמת אוהב, זה... הווייב. הווייב, כן, את הווייב פשוט. את האהבה הזאת שאנשים מתכנסים תחת כיפת השמיים לרוב או במועדון. ומה הדבר שהכי מעצבן אותך? וואו. זה לא הכל טוב. כן. משהו שבאמת, כאילו... שאין סאונד טוב, שאנחנו מגיעים למסיבה ואין סאונד טוב, זה גומר אותנו. נראה לי שזה... זה אני דווקא יותר בחברתי. חוסר פרגון של אנשים שאנחנו לשמחתנו נתקלים בזה מאוד מאוד מעט, כן. אבל שברשת אתה יודע, נגיד אמר, הכל פתוח, הכל פרוץ וזה, כשאתה רואה את זה, זה צורם. כן, תגובות כאילו, לאו דווקא, לא רק עלינו, גם כן, סתם כן. עולה איזה סרטון באיזשהו אתר או איזשהו דף מאוד פופולרי ומתחילים תגובות וטוקבקים, כאילו נניח יש קבוצה מסוימת או איש מסוים שלא אוהב טרק, אז אל תעשה לייק.
אבל למה להגיד, איזה גועל נפש, זה לא מוזיקה, זה... כל מיני טוקבקים שיש בהם, מכילים המון תוכן קשה. תוכן פוגעני, לא דווקא רק עלינו, אתה יודע. יוצא לי להתקל, יוצא לי להתקל בזה, וזה כאילו משהו ש... אוקיי, אתה לא אוהב. אנחנו בעד, תמיד אני גם אומר לאנשים, גם לאנשים שלומדים מאיתנו וזה, שאם אתה רוצה לחזק משהו, תחזק את החיובי. אל תצביע על השלילי, כי זה הופך אותך לאדם שלילי. אתה רוצה לחזק משהו, תהיה חיובי כלפי מה שאתה כן אוהב. וזה הדרך לשנות את העולם. בדיוק. ולהגיד על דברים שלי, אפילו גם אם זה דברים שמאוד דומים, גם בפוליטיקה ואלף ואחד דברים, אני תמיד... בעד, לא להגיד, הנה זה, תראה מה הוא עשה עכשיו, השמאלנים או הימנים או מה שזה לא יהיה, תראה איזה חרא הוא. התמקד במה טוב אצלך, וזאת הדרך לשנות ולהשפיע. כן. ואנחנו זאת הדרך מאוד מאתגר אצלנו במדינה לעשות את זה. אנחנו בסך הכל אוהבים את עם ישראל, אוהבים את טראמפ, חושבים שמשם תבוא הבשורה, משם יבוא המשיח, משם יבוא כל הדברים הטובים שאנחנו נחתים לנו. גוד וייבס. גוד וייבס, בדיוק. אז מה, אתם יוצאים עכשיו לגיג? כן? כן, לירושלים, בירתנו המוכרזת. כאילו, בקטע שלי, אני נוח. דיברנו כל הזמן על הבית, הנה הבית. הנה הבית, כן. חוזרים הביתה. מדרן. כן. האמת, למקום מיתולוגי, שאני גדלתי בו מספר רב שאני מחיי, האומן 17, שהמיתולוגי, כן, זה על החורבות שלו, הוא כבר סגורים, אני חושב, שם כמה שנים טובות. כן. מאז שהוא נסגר, אבל על ה... באותו מקום, יש מקום שנקרא אליסיום. חבר'ה ירושלמים מאוד מאוד טובים, שהם שני אחים חמודים שם, היו יחצני נוער שלי לפני, איזה 15 שנה אולי. והיום הם מנהלים את המקום שם, ביד רמה יש לציין, הם עושים דברים יפים בעיר. ואנחנו הולכים ללגן אצלנו, ככה... בבית, אה? לעשות שמח, בבית, כן. אתה יודע, לחזור לרחוב האומן 17 זה תמיד מרגש. צפי להרבה אקשן? הם עושים סיבות יפות, כן, מביאים הרבה אנשים. גם תמיד שאנחנו באים, אחי, יש תחושה שבאנו לבית. כן, כן, זה... אתה יודע, לא משנה, אתה נגן בכל העולם. כשבאים לירושלים זה... סיבות הכי יפות זה חייב ומוטיף חזק. מאוד, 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 מאוד. גם כשאנחנו מגיעים לשם למסיבות הגדולות, משום מה כאילו... זה קורה, עיר הבירה, מסיבת רחוב, זה חוויות? פשוט. מהגדולות שלנו, כאילו. הכי גדולות שהיו לנו, אני יודע. דווקא רגע, זה יצא מהבית. הכי טירוף במסיבה. זה כאילו, מבחינת הגיגים, זה האיילנד שלכם? אנחנו חושבים שכן. נגיד, המסיבת ברחוב בירושלים היה לדעתי 20,000 איש. היה בטוח, לא, אולי מוגזם, לא 20, אבל היה הרבה אנשים גם בעיר הבירה. מתחילת המיד רחוב עד סוף המיד רחוב. כן, היה, בוא נגיד איזה 10,000 איש, אבל זה היה נראה מטורף. כן. לא, זה היה נראה מטורף, זה אנשים שמצביעים, כן. זה מטורף? והיה עוד גיג מטורף שם בעיר הבירה, שזה גם היה בגן העצמאות. וזה שתמיד שזה מקומות שהילדים האלה גדלו שם בפארק הזה. ושתבין, כל הפארק מפוצץ, אני מיד חטף. אתה מבין, הכלבים גדלו שם, כאילו הייתי גם ממש על ה... הייתי חוצה את הכביש. והם היו הולכים לטייל, זה היה הגינה שלהם. ופתאום לבוא ולנגן שם ומכירים את הקהל, אני גם, אנחנו, כאילו ירושלמים. כמה אנשים היו שם? בעיר הבירה גם, איזה 10-12, לא יודע, אבל זה נראה, אתה יודע, זה לא שיש פסטיבל של 10-12, אנשים בזולות. כולם מוכן, אתה מבין? כאילו כולם ברחבה. כולם ברחבה. מאפו כולם. אני מטורף, סרטונים. אני אומר לעמי, לפני שאנחנו עולים, מנגן נאצ'י נאצ' ומוקי, וכולם עם ידיים באוויר, וירושלים, אתה יודע, כזה חמודים, סנדלים, אתה יודע. כשאני אומר, אני מסתכל עליו, אני אומר, תסתכל את הקהל, אחי, זה כולם פה חמודים כאלה, אתה יודע, ילדי ירושלים, אתה מבין, ילדים טובים בירושלים. וכן, אנחנו נחץ פליי. אתה יודע מה הולך פה, כאילו. נחצנו פליי, והיה, אתה יודע... אז יש לנו מגרש ביתי חזק. חזק מאוד, תראה, זה הבסיס, זה הבסיס. נראה לי שרק בירושלים יכול לקרות דבר כזה. שאתה יוצא, כן, כמו בטדי, כן, לגמרי. גם בסוף, גם בכדורגל. כדורגל, כדורסל גם, אני אוהד את ירושלים בכדורסל, זה יש, יש איכות. בסדר, זה ירושלים, אתה יודע. כשאנחנו מגיעים לירושלים, זה כמו, באמת כמו נבחרת כדורסל, זה צ'אפים, אנחנו ליד העמדה. מהכניסה למועדון ליד העמדה, אנחנו צ'אפים, צ'אפים כזה, זה כמו ב-NBA, מגיעים לעמדה, ממש ככה. אנחנו מרגישים לזה, דם ודם, איפה באת, אתה מבין? לא הייתם צריכים את ההצהרה של טראמפ. לא, למה צריך את הבלגן הזה? אנחנו מבסוטים. אבל כן, כן. לא חידש הרבה. לא, לא חידש הרבה. זה כמו שהוא יגיד,
כן. יש שמש בבוקר, כאילו, מה הכי נעלה? טוב, נו, למה אני צריך בלגן? אבל, יודע. שיהיה. שיהיה, נו. עשה, עשה. אני מקווה שזה בטח לא איזה. מקווה. כן. טוב, חבר'ה, תענוג, היה ממש כיף. ממש ממש כיף, שמחנו שבאת. מעניין אם יקלטו את כל מה שעברנו פה. יבלך, היה לנו ממש כיף. תהיה, עדיף. אנחנו מחכים לפרק הבא. כן, כן. יאללה, תראו אותו. אנחנו מעריצים, עוד לא. זו התחילתה של ידידות מופלאה. יש, יש. תקדם אותה.